חיים נולד בחודש תמוז לפני 8 שנים. תאריך המשוער ללידה היה היום האחרון של שנת הלימודים. והכביש סגור, ויחד עם הכביש הסגור, אני מתחילה להרגיש צעירים. החמותי מתקשרת, אומרת לי, מה נשמע? ואני אומרת לה, ברוך השם, התינוק, היא אומרת לי, אני שומעת ברדיו שיש אצלך המפגנה, הכביש סגור, אומרת לה, כן, התינוק שלי בפנים, הבעל שלי בחוץ. זה המצב. אני מקווה שזה לא ישתנה. והיא כבר מתחילה להריח משהו, ואני עם צעירים משהו. אני אומרת, טוב, מה עושה בן אדם שיש לו צעירים? מתקשר לנהג אמבולנס. הנהג אמבולנס זה בעלי והוא בחוץ. הוא לא יכול לבוא. אז אני אתקשר לנהג אמבולנס המחליף. אני מתקשרת אליו, מה קורה? הוא אומר לי, עד שלי, הכביש סגור, אני תקוע בחוץ. אמרת, טוב, תודה רבה. מה אני אעשה? אני אתקשר לאחות. מתקשרת לאחות, היא אומרת לי, אל תשאלי, אני תקועה בחוץ. יש לי תינוקת שאני צריכה להניק אותה בפנים. אני לא יודעת מה אני עושה. מה, איזה אוכל היה לתינוקת שלי? אני אומרת לה, באמת, המצב אצלך מאוד מאוד קשה. אבל גם אצלי. אמרת לי, מה העניין? אני אומרת לה, יש לי צירים. טוב, תתאפקי. אני מתקשרת לבעלי, הוא אומר לי, את לא יולדת, חכי, הכביש ייפתח, ואז אני אבוא, ואני אקח אותך לבית חולים. אמרת לו, טוב, אז בינתיים רק תגיד לי, איפה נמצאת ערכת לידה באמבולנס? רק שאני אדע. ליתר ביטחון, והוא ככה מסביר לי, והצירים מתחזקים. ואז אני מתקשרת לאחות, והיא אומרת לי, רגע, רגע, תגידי לי, איך הצירים? כל כמה דקות יש לך צירים? אז בינתיים כבר היה, כל התקשורת באה לקרני, כי היה הפגנה גדולה בצומת נצרים, ומה הצבא יעשה, והיה ככה מתח וזה, והכתב של הרדיו, ניסים קינן, מי שזה היה, ככה מקרב את המיקרופון לשמוע מה אומרים אנשי נצרים, והוא שומע שהאחות אומרת, אין ברירה, חייבים להוציא צורית, אחרת תתלד בנצרים. מתקשרים לצבא ואומרים, יש לנו יולדת ביישוב. אני יושבת בבית עם צירים ועצבים, מתקשר אליי קצין הרפואה החטיבתי או האוגדתי, הוא אומר לי, סליחה גברת, את באמת צריכה ללדת? אז אני אומרת לו, למה אתה שואל? אז הוא אומר לי, מבקשים מסוק בשבילך. אמרת לו, זה רעיון מצוין, רק לבורח מפה. מסוק על הכיפק. מקבלת הודעה שאני צריכה לרדת למנחת שבחממות, ויטיסו אותי. מגיע מסוק של יחידה 669. זה היה פעם ראשונה בחיים שלי שטסתי. הרופא אמר לי, תראי גברת, אני הייתי בהרבה חילוצים בלבנון והרבה טראומות וזה, אני אף פעם לא הייתי בלידה. אל תלדי לי במסוק. והוא מחבר לי את הדזה של הלחץ דם, שהם מחברים לאצבע, וכל פעם שיש לי צעירים, הלחץ דם עולה, והוא אומר לי, אל תלדי לי במסוק. ובינתיים אמרתי לבעלי שלוקחים אותי לסורוקה, והוא טס לשם ברכב, ואני טסה לשם במסוק. בסורוקה כבר הוציאו חדר לידה לדשא, ואני רואה ככה מסוק נוחת, ואני רואה את כל החלונות הראשיים יוצאים לראות את מי מביאים במסוק, ואני מתביישת שזה בא מילד ואומרת לי, את עוד מסוגלת ללכת על הרגליים? אמרתי לה, כן, אני לא ילד פה לדשא. נכנסתי, הטייס רודף אחרינו. לחיל האוויר יש חוקים, הרופא צריך לחתום לו שהוא הביא אותי במצב תקין. אני אומרת לו, תקין, תקין, נו מה החתימה? ואז הוא אומר לי, רגע, קודם כל גברת, שיהיה לך בהצלחה בלידה. ואל תשכחי, אם נולדת בת, תקראי לה ענפה, על שם המסוק שלי. ואם בן, הוא מתקבל אצלנו ל-669 בלי מבדקים.